אסורים היו שלושה עונשים. אז, בימים ההם, אסור היה להניש בעונש גופני, אסור היה למנוע אוכל מילד, ואסור היה לבודד ילד. הדרך היחידה, למשל, להגיב על תקלות, אם היו פרי של איזו רשלנות או חוסר אחריות, היה להגיש לבית משפט. ובית משפט זה סיפור בפני עצמו. בית משפט זה היה נפלא. בחרו ילדים שבאותו שבוע לא היה להם שום אווירה, בחרו אותם להיות שופטים. בבית המשפט יושבים שלושה שופטים ילדים וסטפה. על מה הייתם שופטים שם בבית המשפט? היו ילדים שהיו מציקים אחת לשני. היו ילדים שלא היו שומרים על ניקיון ולא עזר שום דבר. אז לא קיבל גלויות ניקיון, לא קיבל. כל אחד יכול להגיש תלונה לבית המשפט. את התלונה רושמים בחדר מיוחד, במחברת מיוחדת אצל תורן מיוחד. שומעים את המתלונן ואז שופטים. פסק הדין ניתן לפי ספר חוקים שיש בו סעיפים. עד סעיף 100 לא נחשב עונש. זו עבירה קטנה שבית המשפט בעצם סולח לילד. עד 500 אלה סעיפים שהעונש הוא פרסום שם הילד והעבירה בעמוד הראשון של העיתון. ב-700 כבר מביאים את ידיעת פסק הדין למשפחה. כי זאת מין הזהרה, זה רק על עבירות חמורות. אתה על איזה עבירה נתנו 800? עבירה גדולה. כמו? היו כל מיני עבירות גדולות. גניבה? כן, היה. כן. זה בכל זאת 107 ילד. 900 זה כבר כמעט הסוף. הילד יכול להישאר בית רק אם מישהו אחר מסכים להיות אחראי עליו. וסעיף 1000 זה הסוף. מסלקים את הילד מהמוסד. והילדים שפטו בצדק, אתה חושב? כן. הכי פיקנטי בדבר הזה ששפטנו את קורצ'אק בעצמו. הוא קיבל לא פעם אחת, שלוש פעמים. על מה הוא נשפט? זהו. הוא לקח ילדה אחת, שהיא מאוד בישנית, קוראים לה לצ'ה, והיא לא כל כך מסתדרת עם הילדים. הוא דגש עליה. לא, לצ'ה, בואי אליי. אמר, בואי, אני אקח אותך. לקח אותה ככה לידיים. והוא השיב אותה על ענף של עץ. והיא אמרה לו, מר דוקטור, תורי אותי, אני מפחדת. אז הדוקטור אמר לה, שבי עוד קצת, מה אכפת לך? הוא עשה את זה לטובתה כדי שהילדים ישימו לב אליה. היא אמרה לו, דוקטור, תוריד אותי, די, אני מפחדת. הדוקטור אמר לך, ואם לא הוריד אותך, מה תעשי לי? תגישי אותי למשפט? היא צועקת, היא בוכה, דוקטור, מה אתה עושה לי? מה אתה עושה לי? כל הילדות שהיו בסביבה הסיתו אותה נגדו. אנחנו אמרנו לה. באמת, לייצ'ה, תעשה לו משפט. לא, לא, הוא לא היה צריך לעשות לך את זה. היא אמרה ככה בפני, את הדוקטור? אמרו לה, כן, את הדוקטור. והיא הגישה אותו למשפט, והוא קיבל 100. והוא קיבל כינוי. סטקה, סטקה זה 100 בפולנית. לא קראו לו פני דוקטור, זה סטקה. אחרי הקראת פסק הדין, כולם יצאו, ורק לצ'ה נשארה עומדת. היא הייתה מפוחדת, קפואה. הדוקטור קם והסתכל לה בעיניים, והושיט את הזרועות שלו אליה. היא כאילו חיכתה לזה, נתרה ממקומה, ו... כעבור רגע היא הייתה בזרועות הדוקטור שחיבק אותה חזק. היא פשוט מרוב שמחה פרצה בבכי.